שלום, שמי דרור קצמן, אני מאבן יהודה. הבן שלי אריאל יצא לפני 3 חודשים לטיול באוסטרליה והתעלם מהכאבים שהיו לו בבטן, וכתוצאה מזה הוא נותח באפנדיציט, ניתוח לכאורה פשוט אבל די מהר הסתבך. אני הייתי פשוט נרגש ונדהם מהצורה שהאנשים בחברת הביטוח התייחסו לכל התהליך. החל מהרגע שהודענו להם שהוא אושפז, היו אנשים שהתקשרו אלינו, הרגיעו אותנו. אני חושב שהבוחרים את החבר'ה האלו ברמה של אנשים שהם עובדים בעבודה סוציאלית, ממש ברגישות רבה, דאגו כל הזמן ללוות אותנו, שנהיה בהרגשה שחברת הביטוח תכסה כל הוצאה, והייתי אומר שאפילו קצת יותר מזה. זה היה פה איזה משהו של אמפתיה, זה דבר נדיר כשאני מספר את זה לאנשים שקיבלתי את זה מחברת ביטוח. וככה היה כמה ימים, ב3 ימים אחרי הניתוח, אחרי שהדברים הסתבכו, אני בלי לשאול אותם בכלל, בלי להתייעץ איתם, עליתי על מטוס והגעתי לאוסטרליה, ושעה אחרי שאני יושב אצל בני, כמובן שהסיפור לקח 45 שעות להגיע אליו, הטלפון בחדר שלו מצלצל ואני עונה אותו, אז על הקו השני זאת רחלי מחברת הביטוח. אני אומר לה, רחלי, אני פה. היא אומרת, כן, אני יודעת. צלצלתי לאוסטרליה. וככה ממשיך הטיפול כל יום, טלפונים, סיפרתי את זה לאחות בבית החולים, אז היא אומרת, תשמע, לא מעט מקרים יש לנו שעל כל תרופה, על כל טיפול, אנחנו צריכים לקבל אישור מחברת הביטוח, ופה בדיוק ההפך. אני ראיתי פקס שנשלח לבית החולים, ורחלי דאגה לכך שהם יאשרו שהם קיבלו את הפקס הזה, שכל טיפול שנדרש לבצע בלי לשאול ולהמתין. האחות סיפרה לי שיש חברות ביטוח שעל כל טיפול הם צריכים לעצור, לקבל אישור, רק אחרי זה שעונים להם, בהבדלי שעות, הבדלי חגים וכו', רק אז הם יכולים לטפל. בסופו של דבר, כל יום היה שיחת טלפון וטיפול שאין לי פשוט מילים. והגדילו לעשות זה כששמעתי שבדיעבד, בלי לבקש הסכמה, רחלי אמרה לי שחברת הביטוח הסכימה לשלם את הכרטיס שלי. זה היה הוצאה של איזה כמעט 10,000 שקל. בכלל אני נדהמתי. אני כל כך הייתי אסיר תודה לטיפול. זה כשחזרתי לארץ, קניתי חבילת שוקולד ונסעתי למשרד של כלל, ונתתי לרחלי קופסת שוקולד שהבאתי מאוסטרליה. היא אמרה לי, עשית לי את היום. אז אני עשיתי לה את היום, אבל אתם עשיתם הרבה יותר מזה. תודה.